רב סמל מירון גרש, לוחם ביחידת יהלום של הנדסה קרבית, נהרג אתמול אחר הצהריים בקרב בדר שטופח, במשימה לאיתור חטופים ובהריסת מנהרה. בשבוע האחרון בעזה נהננו מאוד ביחד. היינו מקצוענים, הגענו על המדינה. ואז אותו רגע, מירון חוטף, אנחנו מביטים בעיניים, מירון נופל. אמרנו אחד לשני, אם משהו קורה, העיקר שנטפל אחד בשני. שמחת עליי. ועכשיו אנחנו נעשה מה שצריך, ומעבר לאופק. מירון בן 21 בנופלו, היה בן יחיד להוריו, אבל מגיל צעיר התעקש, למרות פרופיל נמוך והיותו בן יחיד, לשרת רק ביחידה קרבית, הכי קרבית שאפשר. אנחנו חתמנו עם לב כבד, ואפשרנו לו לממש את הרצון שלו ואת הפוטנציאל שלו. הבן הקטן מסתכל על אבא שלו ושגשות של הרצה, אבל אני בתור אבא הרצתי אותך. מה הייתי עושה עכשיו כדי ללטף אותך לפני השינה ולנשק אותך באמצע הרחוב ובזמן שמחזיקים ידיים בדרך לאכול? מירון, תושב פתח תקווה, התנדב לפני הצבא בתחנת כיבוי האש בעיר. ביחידת יהלום נחשב ללוחם אז, מקצוען, אמיץ, מומחה בלחימה תת-קרקעית. אני חושב שמירון היה בשביל כולם הדמות הזאת שאתה תמיד מרגיש בנוח להיות לידה. ויכול להיות מי שאתה. אף פעם לא שופט או מבקר, מכיל ובעיקר מסור ונאמן. אחר הצהריים הובא למנוחות במרר, סמל ראשון סופיאן דרש, לוחם בגדוד ההנדסה 601, בן 21 בנופלו. מנהיג העדה הדרוזית שייך מואפק טריף הספיד את סופיאן. הלוחם האמיץ סופיאן התעקש לשרת ביחידה קרבית כדי לתרום בצורה המשמעותית ביותר, על אף שהייתה לו אפשרות לשרת ביחידה אחרת. זה החינוך שינק בבית הוריו, שגידלו וחנכו את סופיאן על אהבת האדם והמולדת. סופיאן הוא הרוג השביעי של העדה הדרוזית מאז פרצה המלחמה בעזה. המסר שרצו להעביר ראשי העדה היום היא כי ברית הדמים בשדה הקרב חייבת להיות בכל תחומי החיים. עם השותפות כה חזקה וכה איתנה בשדה הקרב עד כדי חירוף הנפש, מדוע שותפות זו לא תהיה בחיים עצמם? מדוע שהברית שנחרטה בדם הנופלים לא תהיה ברית בין שווים בחיים? מדוע שצערי העיר מגר לא יזכו לאיכות חיים לא זוכים תושבי מגדל ונהלל ויתר תושבי הסביבה? הרי אחים אנחנו, לא רק בשכול אלא בעיקר בחיים. סופיאן נפל בקרב בצפון רצועת עזה, הוא התעקש לשרת ביחידה קרבית, תכנן בסיום השירות הצבאי להצטרף לעסק המשפחתי, הניח אחריו שתי אחיות והורים. יהי זכר הנופלים ברוך.